war das mal, war der Puffer. Dann haben wir einen Zimmer an den Weg, dann haben wir einen Stein. Und dann haben wir da überrascht. תחשבו שאתם רוצים לעשות מהר, תסתכלו כמה זמן לוקח, תסתכלו. לעומת, זאת אומרת, זה צריך להיות מפה, חד, לא להגיד את זה מאחורי הראש. בסדר, תכף תתרגלו את זה. לא, טיפה יותר רחוק. כן, עכשיו היה יותר רחוק. תנסו לעשות את התנועה הזאת. מהר אותה, יותר מהר לבצע. לא, זה ממצח, אתה צריך להרים את זה למעלה. הכוונה לא להכניס את זה ככה מאחורי הראש. אין בעיה פה שזה קצת הולך אחורה, אבל לא לעשות תנועה הזאת אחורה. תעצרו, עכשיו אני רוצה ככה. 12 מסירות. אבל מהר אחד, הכי חזק והכי מהר שאתם יכולים, סבבה? אליד, כן, סבבה? חזק ומהר, כמה שיותר. אבל אני רוצה להגיד שאתה יכול. לאמצע בינתיים, כן. אני רוצה ליהוד ופוזיק. יאללה. דן, אתה יכול יותר חזק. תיאמר על הליים. אפ, כן. חזק. מצוין, כן. עכשיו שמאל, אותו דבר, תעמדו מול המגן עם שתי רגליים.
מול זה יותר קשה. כוח סיבובי, מה זה כוח סיבובי? כשאתה לוקח הצידה, קח את זה עם הגוף, זאת אומרת, ואז תוציא, כי אם אתה תהיה פה, הכוח צריך לבוא רק מהיד. אם תבוא לפה, ואז מסירה, אתה מנצל את כל הגוף. אתה מתחיל מהרגליים, מעביר את זה לגוף, ואז ליד. זה יהיה הרבה יותר חזק ומהר. לקום ללמעלה שלי, בסדר? זאת אומרת, אם אני אעשה פה, תסתכל מהירות של הכדור. דרך יותר קצרה, כי מפה עולה גבוה, אני עולה יותר נמוכה. בסדר? אז תתרגלו את המסירה מהרצפה, כל אחד צריך להגיע לקו קורנוס. אתה נותן מכה פה, הוא נותן מכה שם. המטרה זה לדייק במכה ולדייק שזה יגיע לרגל. בסדר? יאללה. עדיין זה צריך להישאר חזק, זה מהר. עדיין לשניכם זה לא מדויק, אני רוצה שזה יגיע למכה, תהיה בין הקונוסים. אתם מצליחים את הלסות. אתם לא, אתה צריך לתת מכה בין הקונוסים האלו, הוא צריך בין הקונוסים האלו. הוא צריך, הוא צריך, הוא צריך, הוא עשיתם 10 מסירות, אחד בליגה לשם. אחד במכה, זה היה קרוב. אם זה היה אחד. לא. מה קרה למהירות בחוזק? חזק ומהר. לא. אני רוצה להגיד, זה יותר קשה כשאתם עושים חזק. יפה, זה היה בול. זה לא. זה כן. קרוב. מדויק. כן, מדויק. לא. כן. כן. כן, אבל זה היה ירדה מהירות. גם מדויק, להגיע קדימה. אם אתם רוצים, זה לא סתם מסירה. צריכים להגיע למסירה כשאם אין לה, אני לא יוצא לבד, אני מאוד חשוב. אני אחרי זה אמשיך לסעד. אחד יותר צר מהקבל עם קווים הלבנים, כי הוא בפנים. אל תמהרו בריצה, אני רוצה ש...
פחות מאחורי גב. אז תשתמשו יותר בגוף, בתנועה הסיבובית. זה לא אמור להלחיץ אותם. אמורים להישאר יציבים על הרגליים. לדייק למרכז, לידיים. לפתוח קשת כמה שפחות. אם זה הולך למעלה, תתחילו מדריבל חזק, אתם ממהרים במהירות והדריבל נפגע. ואז גם המסירה, אבל לא יכולה להיות שם חזק, דריבל חלש. אל תעשו מהר מדי, תעשו את זה בתור הליכה, אני רוצה לראות שתתרגלו את התנועה, דריבל ומסירה. זה יראה כאילו אתה ממשיך, אבל בסוף זה מסירה. אבל דריבל להתחלה. דריבל חזק, מהר. כן, עכשיו היה טוב. דריבל חזק. מצוין. ועכשיו זהו, תחליפו. זה הפוך. זה מצחיק עכשיו. עוד 10 מסירות. אחת. לא חצי כוח. כן, עכשיו זה היה חזק. לא היה מספיק קדימה, אבל היה מהר וחזק. תחשבו, אם זה לא מגיע מספיק קדימה, אתם מפספסים את הזמן. כן, סבבה. אתם חייבים להגביר פה מהירות כניסה. זה לא היה מספיק מהר בסוף. טוב, מלכתחילה זה היה דיליי במסירה. עוד 6 כאלה. תתחילו מסירה לפני. אתם... כל פעם מתחיל משהו אחר. וכן, אבל עצרתם בסוף. לא נחשב. זה הרבה יותר קשה כשהמשימה לעשות את זה מהר בסוף. צריך לקבל החלטה בדקה 90, לזרוק או לזרוק. מסירות תוך כדי. מי שעם הכדור, הוא נכנס עד הסל. הוא
הוא פשוט צריך בדקה 90 לקבל החלטה, האם הוא עושה את זה לבד או עושה מסירה. אז זה לא פינג פונג, כי זה צריך להיות מהר. Yeah.